מה הקשר בין דוקטור סוס ויצירתיות? דוקטור סוס כתב ספרי ילדים, ואחד מהספרים היה לא רעב ולא אוהב. לפני כתיבת הספר, המוציא לאור של הספר התערב עם דוקטור סוס שהוא לא יוכל לכתוב יותר מ-50 מילים או פחות. ומי שלא יודע, הספר הקודם של דוקטור סוס, חתול תעלול, כלל 236 מילים שונות. מה שקרה? שהיצירתיות של דוקטור סוס עמדה במבחן. מנחשים מה קרה? דוקטור סוס הצליח לכתוב את הספר עם 50 מילים במדויק, 49 מילים בנות עברה אחת, מילה אחת בת 3 עברות. אז מתי בפעם האחרונה אתגרתם את עצמכם לעשות משהו שונה, משהו קצת אחר, משהו שאתם לא רגילים אליו? עצה שלי אליכם, תאתגרו את עצמכם. אתגרים מעודדים ודוחפים את האדם להיות יותר יצירתי. כאן יפית בשפקין, ניפגש בטיפ הבא.